מנשה זלקה, הלוחם, קפטן הפועל חדרה, גיבור, שלקח את עצמו ומתגייס גם כן למען עם ישראל, במקום להיות באימונים, לא שיש כדורגל עכשיו, אבל צריכים לשמור על כושר והכל, הוא שומר על עם ישראל. מנשה, אח יקר, כיף שאתה איתנו, תודה רבה לך קודם כל, וספר לנו קצת על ההרגשה. תודה רבה בועז, תודה רבה חברים. ההרגשה, הרגשה של שליחות. הרגשה שכמוני וכמו כל המילואימניקים שקיבלו צו 8 ועזבו משפחות, ועזבו ילדים, ועזבו נשים, ועזבו עבודות כמובן, ויצאו להגן על מדינת ישראל, להגן על התושבים. אנחנו פה במלחמה, ובמלחמה כולנו מתגייסים ומתאחדים בשביל להשיב את השקט למדינת ישראל ולנצח כמובן. אני לא מכיר ואני לא חושב שקיים גם, תקנו אותי מי שאני, אם אני טועה כאן חברים בפאנל, עוד כדורגלן בקבוצה מקצוענית, בליגה הבכירה, בליגה שהוא גם הקפטן של הקבוצה, בשום מקום אחר בעולם, שנמצא על מדים עם נשק ומגן על המדינה שלו. לא מכיר סיפור כזה, וזה באמת מרגש אותנו. אפילו לא וזה לא פעם ראשונה, מנשה, שאנחנו פוגשים אותך באירועים כאלה, פשוט לוקח את עצמך ומתגייס בכל העניין הזה ובכל הכוח, לא משתמש בניסיון, במישהו שיש לו, אתה יודע, את היכולת כאיש, שזה המקצוע שלו, ספורטאי, מה שנקרא, מצטיין ומקצוע וכל הדברים האלה, אלא מתגייס עם כל הציוד כדי לשמור על עם ישראל. ואיך אתה אומר לי בשיחות פרטיות תמיד, מוטיבציה צי, לא מעניין שום דבר, עם ישראל מעל הכל. ברור, איזו שאלה, וזה שאני צחקן כדורגל וקצת מכירים ויודעים וקצת בכותרות, אז זה קצת, קצת יותר מעדד, אבל זה לא רק אני, זה מלא מלא מילואימניקים שעזבו הכל, באמת בוא, עזבו עבודות, משפחות, בכל מיני עסקים פרטיים, כי יודעים שברגע שהמדינה צריכה אותנו, אנחנו נמצאים פה, ולמרות כל החששות שהיו, וכן התגייסו, לא התגייסו, אנחנו רואים פה מוטיבציה צי, אני רואה פה את הלוחמים אצלנו פה, בגצר 6226, ובמיוחד אצלי בפלוגת העורב, האהובה, שיש פה מוטיבציה צי, ואנשים התגייסו, אנשים טסו והגיעו לפה מארצות הברית, והיו בטיולים באפריקה ובנפל ובתאילנד, פשוט תפסו טיסה, באו לפה והם חברו אלינו, בשביל לשמור פה על התושבים פה בצפון, שיהיה להם פה שקט, כמה שאפשר באווירה המתוחה הזו. אבל אנחנו פה, להגיד תושבי הצפון ותושבי מדינת ישראל, אנחנו אוהבים אתכם ואנחנו שומרים עליכם, ובעזרת השם שיסתיים כל האירוע הזה, ושזה יסתיים בניצחון מהדד שלנו, של צה"ל ושל מדינת ישראל. אמן, אמן. אני רק רוצה לסיום לשאול אותך, מנשה זלקה, קפטן הפועל חדרה, ומבחינתי גיבור, לא רק חדרה, אלא גיבור ישראל, מהגיבורים שלנו. כולם גיבורים, כולם עושים עבודה מדהימה. איך ברמה האישית אתה שומר על כושר, או מלמד את החברים קצת תרגילים נוספים, כמו שעושים באימונים אצלכם בקבוצה? לשמור על כושר של כדורגלן, ששחקה כדורגל, בטח שאי אפשר פה, כי אנחנו מתכוננים לדברים אחרים. אבל כן, עושים קצת ריצות, וקצת שהגוף לא יתנוון, ומתאמנים, ועושים ככה תרגיל לבוקר, בשביל קצת לשחרר גם את הלחץ וגם את הגוף, בשביל להיות מוכנים לרגע האמת. תראה, אני חייב להגיד לך, מנשה, ברמה יש, אתה יודע, אני עוד מכבי חיפה, וכבר הכנסת לנו פעם גול אחד והרסת לנו משחק. אני תורם לך גול מול מכבי חיפה, ואחר כך, כשנחזור שחק, מגיע לך להבקיע גם מול הקבוצה שלי. אתם עושים באמת עבודה נפלאה, בועז, כן. טוב את הגול. עזוב את הגול, עזוב את הכדורגל, יש פה דברים יותר חשובים, באמת, הכדורגל זה לא מעניין. איזה יופי לשמוע את זה. זה לא מעניין, זה כלום. יש פה, באמת, יש פה מלחמה על הבית, ואנחנו פה... כן, אבל אם היית נותן לי רק להשלים, רציתי לומר שהגול הגדול באמת, ההפקעה הגדולה היא, זה שעם ישראל ביחד בועט את החמאס ובועט את הטרור החוצה, וזו הביתה האמיתית ביותר. ואולי לסיום, מנשה זלקה יקר, איזה מסר שלך לכל עם ישראל? כן, כמו שאמרת, זה הביתה או הניצחון, הבסנו ונביס את האויב עוד יותר, והמסר שלי זה לתושבי מדינת ישראל, התושבים היקרים שלנו. צה"ל פה, אנחנו שומרים עליכם, אנחנו אוהבים אתכם, אנחנו מחבקים אתכם, אנחנו שומרים עליכם, ובסוף אנחנו ננצח עם כל הקושי, שבהתחלה זה נראה קצת פחות טוב, ועכשיו זה מתחיל לראות הרבה יותר טוב, וזה ייראה הרבה הרבה יותר טוב. אנחנו אוהבים אתכם ושומרים עליכם, ואנחנו פה בשבילכם. מנשה זלקה, חיבוק כאן מאיתנו, מכל עם ישראל, מודים לך באמת המון המון המון.
תודה רבה, שמור על עצמך בשבילנו ושמור עלינו. תודה רבה. תודה, תודה רבה, קפטן הפועל חדרה, תודה.